עכשיו קובי רובין מביא לנו משהו לאכול. קובי, המונה תואם, מה הוא טעם היום? בוקר טוב, עטילה, מה נשמע? טוב מאוד, איך אתה? ברוך השם, אני רוצה לספר על מקום מקסים שמצאתי אותו יד המקרה. הייתה לי לפני כמה שבועות נסיעה לישוב שקוראים לו גבעון החדשה, שהוא נמצא בפנייה ימינה בתחנת פנטה בגבעת זאב. כלומר, אם אתם נוסעים על כביש 443, ואתם נוסעים לכיוון ירושלים ופונים ימינה לגבעת זאב, יש את הדרך השנייה לכיוון תוך ירושלים, יש עוד פנייה לכיוון התחנת דלק, ואם אתם פונים ימינה, אחרי הפנייה, בנסתר, בצמוד לכניסה, יש מקום מקסים שקוראים לו סמיך ירושלמי. עכשיו, אתה מכיר את הדלפקים האלה שאתה מגיע אליהם, והדבר הראשון שעושים זה נותנים לך סיגר ותובעים לך אותו בתחינה, וככה, אתה יודע, משפדים אותך לדלפק, ואתה לא יכול להתרחק ממנו. כן. כי מה מיוחד בו? מה, כאילו, מה הקטע שם? הקטע הוא שזה מקום חדש שפתחו אותו בקורונה, והם יותר ממוכנים ונהנים להיות לטובת הלקוחות. והדבר הראשון שאתה מקבל, כלומר, בתור בן אדם שהוא לא קטן, קודם כל לקבל סיגר, תפוח אדמה, טבול בתחינה, זה כמו שאומרים, תופס אותי. ומעבר לכך, המקום מציע מנה של סביך מאוד מפנקת, עם כל התוספות האפשריות, רק ב-24 שקלים. עכשיו, אם אתה מגיע לכיוון אזור תל אביב או שאר המקומות ברחבי הארץ, מנה סביך יכולה להיות קרוב ל-40 שקל. כלומר, אתה יודע, זה מגיע כבר כמעט למחירים של שווארמה במקומות נבחרים. פה אתם מקבלים קודם כל המקום הוא כשר, ואתם מקבלים מנה של סביך מאוד מפנקת עם כל התוספות, עם כל הפינוקים, רק ב-24 שקלים. אני יותר ממליץ על המקום, הוא פשוט מקום קטן, מקסים, הוא פשוט נחבא על הכלים, ו... אני, זו השליחות שלי למצוא את כל המקומות הקטנים שאף אחד לא שם לב אליהם, ואני יותר מנהנה לכתוב על המקום הזה. המנה סביך הייתה נהדרת, הם הכינו אותה בהקפדה רבה, והפיתה, כמו שאומרים, הפיתה של מקצוענים, פיתה שהחזיקה עד הנגיסה האחרונה. בתוך המקום עצמו, אם אתם מסתכלים, יש לכם את כל הנוף של ירושלים, זה כאילו מה שמצחיק, האירוניה הייתה שכשאתה נמצא בתוך סביך ירושלמי, אתה באמת רואה את הנוף של ירושלים הרים מסביב לה, ויותר ממליץ, סביך ירושלמי, בפנייה לגבעון החדשה, בתחנת מנטה של גבעת זאב, תיקחו ימינה, פתאום תראו מקום מקסים, יותר מתיהנו, סביך ב-24 שקלים ברחבי הארץ, זה זול יחסית וזה טעים מאוד, שיהיה בתאבון לכולם, ואת המשך הכתבה תראו בוויינט אוכל. אורייט, קובי רובין, המונה התואם, תודה רבה.